יש לי קרוב משפחה שהתרחק מאוד מהיהדות, ואני רציתי לדעת איזה אמצעי אני יכול להשתמש כדי שיחזור, כדי שיתקרב ליהדות. כלל ראשון, קודם כל להבין את הדור הזה, שהוא מאוד שונה מכל הדורות שקדמו לנו. דבר ראשון. ב', לא לשפוט, רק לעזור, לסייע ולרומם. ג', אהבה, לתת הרבה אהבה, לתת חום, לחבק, דוגמה אישית. כמו שאמר רבי נחמן מברסלב, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשאתה רואה דתיים שכל כך שמחים וטוב להם בחיים, עם כל כך מעט חומריות בידם, אתה רוצה בעצם לגלות, מה נותן לכם כל כך אושר? על מה אתם שמחים? אתה יודע מה זה תורה? אתה יודע מה זה מתיקות של תורה? והתנהגות של בן תורה? וכאשר נראה בעזרת השם התנהגות דוגמאית, דוגמה אישית, אנשים חכמים, עם חיוך על הלב, תמיד רגועים, בעלי מידות נשגבות, אני משוכנע שהמסר הזה יקרב את כולם, לא רק את הקרוב משפחה שלך.